תענית דף י', מתחילים בעזרת השם, שורה ראשונה במילים תנו רבנן. ארץ ישראל מעלתה גדולה יותר מכל העולם כולו. ארץ ישראל נבראת תחילה. בזמן שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, סובר התנא של הברייתא, שזה דת חכמים במסכת יומא דף נ"ד, שהעולם התחיל ונברא מציון, מארץ ישראל, ורק אחר כך כל העולם כולו נברא לבסוף. שנאמר, הפסוק אומר, עד לא עשה ארץ, שסתם ארץ זה ארץ ישראל, וחוצות זה חוץ לארץ. התורה משתבחת ואומרת, עוד לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא היה משתעשע עם התורה הקדושה. עוד לפני שהוא עשה את ארץ ישראל, ולאחר מכן את שאר הארצות של חוץ לארץ. דבר נוסף במעלת ארץ ישראל, ארץ ישראל משקה אותה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ואת כל העולם כולו הוא משקה על ידי שליח, שרי אומות, המזלות, כך מסביר המהרשה, שנאמר הקדוש ברוך הוא נותן בעצמו מטר על פני ארץ, לארץ ישראל. ועל ידי שליח הוא שולח מטר ומים על פני חוצות לשאר העולם. ארץ ישראל שותה את עיקר מי הגשמים המבורכים, וכל העולם כולו מתמצית מה שנשאר בעננים אחרי שקיבלו ארץ ישראל את העיקר. שנאמר הנותן מטר את מאה הגשמים על פני הארץ, הכוונה לארץ ישראל, המשך הפסוק וגומר ושולח מים, המים שנשארו על פני חוצות, שזה חוץ לארץ. ארץ ישראל שותה תחילה, מאה הגשמים יורדים בה לפני כל העולם, וכל העולם כולו מקבל לבסוף, שנאמר הנותן מטר על פני הארץ, שזה בהתחלה ורק אחר כך, וגומר ושולח. מים על פני חוצות. משל לאדם שמגבל את הגבינה מהחלב, נוטל את האוכל ומניח את הפסולת. כותב הזוהר הקדוש, ספר שמות, פרשת תרומה, חלק ב', דף קנ"ב, עמוד ב', אני קורא את הלשון. בזימנה דהבו ישראל בהר אקדישה, בזמן שעם ישראל היו בארץ הקודש, בארץ ישראל. אבא נחיתלון מזונה מאתר עילה היה יורד להם מזון ממקום גבוה ועליון. ואינון יהווי חולק, תמצית, להאמין עובדי כוכבים. הם היו נותנים את חלק התמצית, כמו שראינו כאן בגמרא, לאומות, לשאר אומות העולם, לעובדי הכוכבים. והאמין כול הוא. העמים כולם בחוץ לארץ לא התזנו אלא מתמצית, הם לא ניזונו אלא מהתמצית מה שנשאר אחרי שהעם ישראל קיבלו בארץ ישראל את החלק שלהם. וכל זה כמו שאנחנו ראינו כאן בגמרא. ממשיך שם רבי יצחק בזוהר הקדוש ואומר, ואשתא כעת דישראל די אינון בגלותא, ישראל נמצאים בגלות, התהפיך בגב אחרא, זה התהפך באופן אחר. הזוהר הקדוש לומד שדברי הברייתא שלמדנו כאן עוסקים בזמן שעם ישראל נמצאים בארץ הקודש. וגם כשבעזרת השם נחזור חזרה, בשמחה הקדוש ברוך הוא ישיב את שכינתו לציון כשעם ישראל הוא בארץ ישראל אבל בצורה מתוקנת. אז נזכה שוב לראות בעיניים את השבח של ארץ ישראל יותר משאר הארצות. בסוף מסכת כתובות מובא שהשבח של הפירות ארץ ישראל תלוי במעשי עם ישראל שנמצאים בארץ. כדי שנוכל לראות בעיניים ברורות את הפירות המשובחים יותר שיש בארץ ישראל מאשר בשאר העולם והגשמים המבורכים יותר שיש בארץ ישראל יותר מאשר בשאר העולם, המעשים שלנו צריכים להיות מתוקנים כראוי ואנחנו צריכים להיות בזמן של גאולה. בדף ט' היה ויכוח בין רבי אליעזר לבין רבי יהושע מאיפה המקור של מימי הגשמים, מאיפה באים המים שמשם יורדים הגשמים. רבי אליעזר דורש שהמים מגיעים מהאוקיינוס. אגב, מי שרוצה סימן לזכור את דבריו של רבי אליעזר, האות הראשונה של המילה של שמו זה א', והאות הראשונה של המילה אוקיינוס זה גם כן א'. לפי רבי אליעזר, המקור של מי הגשמים מגיע מההתאדות של מי הים שהופכים להיות עננים ומזה יורד הגשם. לעומת זאת רבי יהושע חולק ואומר, אמנם אני מסכים שיש התאדות של מי הים שהופכים להיות עננים, אבל הם בסך הכל הופכים להיות כמו כלי, כמו נוד שאליו נשפכים מי הגשמים והם יורדים טיפות טיפות אל פני הארץ. כשרבי <קשיר> יהושע הקשה על רבי אליעזר, איך אתה אומר שהגשמים באים ממימי האוקיינוס, הרי מימי האוקיינוס מלוכים, ומי הגשמים מתוקים, ענה לו, אמר מר, ענה לו רבי אליעזר, המים אומנם מלוכים, אבל כשהם מתאדים והופכים להיות עננים, ממתקין או מתמתקין הן באבים, בעננים. שורית הגמרא מנאלי, מנין רבי אליעזר למד שהמים, המלוכים, מתמתקים בעננים. דאמר רבי יצחק בר יוסף, אמר בשם רבי יוחנן, כתיב, הפסוק אומר בספר תהילים על העננים, חשכת, עם כף, חת שין, כף, תף, זאת אומרת, האות השלישית היא אות כף, חשכת מים עבי שחקים. הפירוש הפשוט, שהעבים, העננים שבשחקים, מחשיכים שאי אפשר לראות דרכם את הרקיע. ובספר שמואל כתיב אותו פסוק עם שינוי אחד במקום חף כתוב ר' חשרת מים עבי שחקים. פירוש פשוט שהפסוק הזה בא לומר חשרת מים מלשון קשירה שהעננים נקשרים כדי להוציא גשר. דורש רבי יוחנן שכול כף קח את הכ' של חשכת ושדי הרייש, תצרף אותו ביחד עם הרייש ותהפוך למילה אחת שיש בה גם כף וגם רייש. ואז קריבי חכשרת, מלשון הכשרה, חכשרת מים עבי שחקים, שהמים מתקשרים ומתמתקים בעננים. ורבי יהושע ואן יקרא אם היידריש בו, רבי יהושע שסובר שמקור מי גשמים מגיע מהרקיע, מה הוא ידרוש מהפסוקים האלה? אז מהפסוק שכתוב חשרת מים, כבר ראינו בדף ט' שדורשים מלשון השרת מים, שהמים, בעננים יש נקבים כמו קברה, והמים נושרים ומטפטפים על פני הארץ, על הקרקע. אבל מה ילמד רבי יהושע מהפסוק חשכת מים? סבר לה חשכת מלשון חשיכה. כי ה"דחיאת הרב דימי", כמו שכשרב דימי בא לבבל מארץ ישראל, אמר, אני רוצה לספר לכם מה אמרי במערבה בארץ ישראל, שהיא במערב בבל. נהור ענני, כשהענן דק והאור נראה דרכו. זהירין מוי, המים של הענן הזה מועטים. חשוך ענני, כשהענן מחשיך את האור. סגיאן מוי, המים של הענן הזה מרובים. יש פה ויכוח. לרב... לדעת רבי אליעזר, מקורות מי הגשמים הם מהאוקיינוס. רבי יהושע סובר שיש ברקיע איזשהו מאגר של מים שממנו יורדים המים של הגשמים. כמן מבין, מביניהם, כמו מי מביניהם, אז לה, הולך הד אתניא דברי הברייתא. מים העליונים שנמצאים שם ברקיע, הם לא מונחים על איזה דבר. אולי אפשר להסביר את זה במציאות, מה שאנחנו מכירים היום, שאין שם כוח משיכה כמו שיש כאן, לכן המים לא צריכים... להשתמר בתוך איזשהו מקום מסוים, אלא הם עומדים איפה שהניחו אותם. במאמר של הקדוש ברוך הוא הם תלויים, זאת אומרת יש ברקיע למעלה איזשהו מקום שיש מים, יש שם מקורות של מים שם ברקיע, והם עומדים ככה, וגם כשיורדים גשמים לא נחסר מהם כלום, רק הגשמים הם כמו פירות של אותם מקורות מים. המקורות נשארים ופירותיהם מי גשמים. שנאמר, מפרי מעשיך תשבה הארץ. הארץ שבעה ממים שהם פירות של מעשיו של הקדוש ברוך הוא, שנשארים קיימים מאגרי המים שם ברקיע. כמאן כמו מי הולך את הברית הזאת, ברור שזה כמו דעתו של רבי יהושע שסובר, שיש מאגר גדול של מים שם ברקיע, שהוא המקור של מי גשמים. ורבי אליעזר, שלפי דעתו, מקורות 100 גשמים מגיעים מהאוקיינוס, איך הוא יבאר את הפסוק מפרי מעשיך? ההוא במעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא דכתיב, אתה בראת מים בבריאת העולם. מפירות של המעשים שלך יורדים גשמים והארץ מקבלת את השובע. אמר רבי יהושע בן לוי, יש מקום שנקרא גן, יש מקום שנקרא עדן, ושם מגיע... העיקר וההתחלה של המים וכל העולם כולו מקבל את מה שנשאר מתמצית גן עדן הוא שותה שנאמר ונהר יוצא מעדן וגומר להשקות את הגן הנהר יוצא מעדן משם הוא הולך לגן ומשם הוא מגיע לעולם כולו מה שנשאר תנא מתמצית בית קור אם יש לך שדה בגודל בית קור שזה כמות גדולה מאוד מהתמצית שלו, ממה שנשאר מהשדה הזאת, משיירי הכלי של, המש... של המשקה שמשקים שדה בגודל של בית קור, שותה שדה בגודל של תרכב. תרכב זה אחד חלקי שישים מבית קור. והעולם, אם הוא שותה ממה שנשאר מגן עדן, זה אומר שהוא אחד משישים בגן עדן. לכן מספיק לו לא מה שנשאר ממה שנתנו בגן עדן. תנו רבנן, נ... ארץ מצרים הגודל שלה, הוויה, 400 פרסה על 400 פרסה. כל פרסה זה 4 מיל. כל מיל זה 2,000 אמה, שזה בערך קילומטר, פחות או יותר, תלוי לפי איזה דעה. החזון איש, רבי חיים נאה. וארץ מצרים, המקום הסגולי שלה, הוא 400 פרסה על 400 פרסה, והוא אחד מ-60 במקום שנקרא כוש, וכוש אחד מ-60 בכל העולם, והעולם כולו אחד מ-60 בגן, וגן הוא אחד משישים בעדן, כמו שאמרנו שגן ועדן זה שתי מקומות, ועדן אחד משישים לגהנום. כבר אתה מבין כמו, את הפתגם שכולם אומרים, יש מספיק מקום בגהנום לכולם, כשאומרים, אבל כולם עושים ככה, זה לא תשובה, זה לא אומר שהדבר הזה הוא בסדר, יש מספיק מקום בגהנום, כמו שאומרים. הגהנום הוא מקום גדול מאוד, נמצא כל העולם כולו, לעומת הגהנום, uh, זה כל כך קטן. כמו היחס בין כיסוי קדרה לקדרה בעצמה, כמו המכסה של הסיר לסיר בעצמו, העולם הוא כל כך קטן לעומת הגהנום. ויש אומרים, גהנום אין לה שיעור, ויש אומרים, עדן אין לה שיעור. הפסוק אומר, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן. אז זה מקור שזה שתי מקומות שונים, יש עדן ויש גן. אמר רבי הושעיה, מהי דכתיב הנבואה על המפלה של בבל? אומר הנביא, זמם השם גם עשה את, את אשר דיבר יושבי בבל, שם כתוב, בבל היא שוכנת על מים רבים, רבת אוצרות, אבל, המשך הפסוק, בא קיצך אמת ביצעך. מי גרם לבבל שבאמת היא תהיה רבת אוצרות, שיהיו אוצרותיה מלאות תבואה, מלאות בר? הווי אומר, מפני שהיא שוכנת על מים רבים, כי היא נמצאת במקום נמוך, וכל מי מהעול... המים מלמעלה יורדים לבבל. הווה אומר, מפני ששוכנת על מים רבים. אמר רב, עתירה בבל, עשירה האדמה של בבל, דחצדה ולא מיתרה, קוצרים שם בלי גשם, כי היא שוכנת על מים רבים, המים מהמקומות הגבוהים יורדים לשם. אמר רבי, נקיטינן, אנחנו נוקטים, שבבל היא תובעני, היא מקום שהוא רווי במים, ולא יובשני, זה לא מקום יבש ממים, זה הסבר רשי, שרש"י מביא. יש הסבר של תוספות, שזה עצה טובה, עדיף לגור במקום שמשופע במים יותר מאשר במקום מיובש. אומרת המשנה, מתי הם מתחילים לבקש ותן טל ומטר לברכה? לפי דעת התנא הראשון במשנה, בשלושה במר חשוון שואלים את הגשמים, ג' חשוון. רבן גמליאל אומר, בשבעה בו, בז' במר חשוון, כמו שנוהגים בארץ ישראל. חמישה עשר יום אחר החג, אחרי חג הסוכות, כדי שיגיע האחרון שבארץ ישראל שעלה לבית המקדש לרגל לחג הסוכות, כשהוא יוצא במוצאי שמיני עצרת, הוא יספיק להגיע לנהר פרת, שנהר פרת זה נהר שמקבל מים מהגשמים של ארץ ישראל. לכן כשאנחנו מבקשים על מים, אנחנו ממתינים קודם כל שמי שה... שיצא מקצה ארץ ישראל, שמי ש... שיצא מבית מקדש הספיק להגיע לנהר פרת, שזה המקום הרחוק ביותר מארץ ישראל, שעדיין מקבל מים מארץ ישראל, והוא יספיק להגיע לשם לפני הגשמים. לכן אנחנו לא, לא מתחילים לבקש ולתת עלומתה לברכה בסוכות, וגם לא מיד אחרי סוכות, אלא נותנים זמן שמספיק בדוחק למי שממהר מאוד, ילך מאוד מהר, הוא יספיק להגיע עד נהר פרת, עד ז' מרחשוון, ורק מאז מתחילים לבקש על הגשמים בארץ ישראל. אמר רבי אלעזר, הלכה כרבן גמליאל, מזין מר החשבון, מתחילים לבקש, ותן תלומתה לברכה. טניה חנניה אומר, כל זה נאמר על ארץ ישראל, אבל, ובגולה, שהוא מקום נמוך, שלא צריך שם כל כך הרבה גשמים, מבקשים, לא מתחילים לבקש, ותן תלומתה לברכה, עד שישים יום בתקופה של תקופת תשרי. הרי השנה מתחלקת לארבע תקופות, לא נאריך כעת כל החשבון, רק נאמר. יש תקופת תשרי, שמתחיל ביום שבו היום והלילה, אותו זמן, 12 שעות יום, 12 שעות לילה. יש אותו דבר גם תקופת ניסן, שגם כן היום והלילה שווים. יש תקופת טבת, שבו הלילה הוא הארוך ביותר בשנה, אז מתחיל תקופת טבת, ויש את הזמן שבו היום הוא הארוך ביותר בשנה, שאז מתחיל תקופת תמוז. מתחילים לבקש ותתן לנו ואתה לברכה בבבל, שישים יום אחרי תחילת תקופת תשרי, שזה יוצא ב-4 בדצמבר או ב-5 בדצמבר למניינם של התאריך הלועזי. זה מאוד תלוי האם פברואר הבא יהיה של 28 יום, אז יתחילו בחוץ לארץ ותן אותנו מטה לברכה ב-4 בדצמבר, ואם פברואר הבא יהיה עשרים ותשעה יום, אז נתחיל לבקש, ניתן למטה לברכה בחוץ לארץ מחמישה בדצמבר. אמר רב הונא בר אמר שמואל, באמת בחוץ לארץ הלכה כמו חנניה. שואלת הגמרא, הייני, שמואל פוסק הלכה כחנניה? והא, יש פסק, פסק שונה. באו מיני משמואל, שאלו את שמואל, מאימת מדקירינם ותן מטר לברכה בחוץ לארץ? אמר לו, מכמעיילי צבי, מהזמן שמכניסים את העצים לקראת החורף לפני הגשם, כשאז לא יכלו לחטוב עצים, לבית האיש שנקרא טובות, שהוא רישבה, הוא צייד של עופות. אז לכאורה זה נראה דברים סותרים. ממתי הם מתחילים? משישים יום אחרי תקופת תשרי? או ממתי שמכניסים עצים לביתו של הצייד, שקוראים לו טבות? עונה הגמרא, זה לא סתירה, דילמה, אידי ואידי חד שיעורה, אולי באמת שמים עצים במחסנים של טוות הצייד, 60 יום אחרי תקופת תשרי. היא באה אליהוא, מסתפקת הגמרא, ממתי מתחילים לומר ותן תנא מטר לברכה בבבל, שזה 60 יום אחרי התקופה? מה ההלכה ביום 60 בעצמו? האם עדיין לא אומרים בו, ותן תנא מטר לברכה, כמו לפני 60, או שכבר מתחילים ביום 60 עצמו לומר ותן תנא ומטר לברכה, כמו לאחר שישים יום, מביאה הגמרא שיש בזה ויכוח, תשמע הרב אמר יום שישים כלאחר שישים יום, ומתחילים כבר לבקש ביום שישים, ושמואל אמר יום שישים כלפני שישים, ועדיין לא מבקשים ותן תלומתה לברכה. אמר רב נחמן בר יצחק אם תרצה לזכור מה אומר רב ומה אומר שמואל, וסימנך אילאי, אלה שבערים, רב שהיה גר בארץ ישראל רוב שנותיו, הרבה מהשנים שלו, אז הוא ממקום שבו, מקום של ערים, באו מאיה, צריכים יותר מים, כי כל המים שבאים אליהם מקלחים ללמטה. אז באו מאיה, הם גם צריכים מים, והם גם מבקשים על מים, זה שתי משמעויות. אז רב שהרבה משנותיו היה גר בארץ ישראל, הוא אומר שכבר ביום שישי עצמו מתחילים כבר לבקש ותן תלו מטה לברכה, כי הוא במקום שצריכים מים, זה סימן לזכור. ותתאי שמואל, שהוא... היה בבבל, והוא ממקום נמוך, ששם יש הרבה מים, לא באו מיה, הם לא צריכים הרבה מים. ולכן הם גם לא צריכים לבקש ביום שישים עצמו על המים. מה להלכה למעשה? אמר רב פאפא, הלכתה, כמו דבריו של רב, שכבר יום שישים מתחילים לבקש ותן את לברכה, כמו לאחר שישים. אומרת המשנה, הגיע שבעה עשר במערכת שוון ועדיין לא ירדו גשמים. התחילו היחידים, כוונה לתלמידי חכמים לפי רש"י, מטענים שלוש טעניות. שלוש טעניות שמטענים כדי לפעול את הישועה שהקדוש ברוך הוא יוריד גשמים. הטעניות האלה הן לא חמורות כמו תשעה באב, כמו יום הכיפורים, שכבר בליל התענית אסור לטעום ואסור לאכול ולשתות. אלא בלילה תענית אוכלים ושותים משחשחה, מתחילים לצום רק בעלות השחר. ועוד מקלים בצומות האלה, ומותרים במלאכה, וברחיצה, ובשיחה, ובנעילת הסנדל, ובתשמיש המיטה. זה השלוש טעניות של היחידים. הגיע ראש חודש כסלו, ועדיין ועד, לא ירדו גשמים, אז מתחילים ה... תעניות של הציבור, שבסך הכל יש 13 שלוש תעניות, שלוש תעניות ראשונות, שלוש תעניות שניות ועוד שבע תעניות אחרונות. זהו, אם עדיין לא יורדים גשמים לאחר מכן, לא ממשיכים לעשות תעניות לציבור, היחידים ממשיכים ניתנות, אבל הצ הציבור מתענים רק 13 תעניות. יש שלוש תעניות ראשונות, שלוש תעניות אמצעיות ושבע תעניות אחרונות. כמובן שהסדרה, ככל שהיא מאוחרת יותר, מחמירים יותר חומרות. כאן אנחנו מתחילים את הסדרה הראשונה. בית דין גוזרים שלוש תעניות על הציבור, אבל הן בדרגת חומרה קלה. הצום לא מתחיל מליל התענית, אלא רק מעלות השחר של היום. לכן אוכלים ושותים משחשיכה, והתעניות האלה מקלים בהם, והם מותרים במלאכה, וברחיצה, ובשיחה, ובנילת הסנדל, ובתשמיש המטעם. השלוש תעניות הראשונות שמתחילות בי"ז במר חשוון התחילו היחידים מטענים. מן יחידים אמר רב הונא, היחידים הם הרבנן התלמידי חכמים. ואמר רב הונא, היחידים מטענים שלושה תעניות, הם מתחילים את התענית, קודם כל, התענית נקבעת בימי שני וחמישי. אבל אתה לא מתחיל את התענית, את הסדרה של התעניות ביום חמישי, אלא אתה מתחיל את הסדרה ביום שני. שני וחמישי ושני. שואלת הגמרא, מייקה משמלן רב הונא, שלא מתחילים את הסדרה ביום חמישי? תנינה, משנה הרי אומרת כבר אין גוזרים תענית על הציבור בתחילה ביום חמישי. למה? כדי לא להפקיע את השערים. כשאנשים יקנו אוכל לשבור את הצום במוצאי התענית ביום חמישי, בערב הם הרי כבר קונים גם כן אוכל לכבוד שבת. זאת אומרת שה... מקומות שמוכרים בהם מזון, יהיו עמוסים אנשים שיקנו כמות גדולה מאוד של אוכל. הסוחרים רואים שיש ביקוש גדול לאוכל, הם סבורים שאולי עוד מעט יחסר להם, ואז הם מעלים את המחירים כדי שירוויחו יותר, או כדי שלא יחסר. הם חוששים אולי יש בצורת, או שבכלל הם רואים שיש ביקוש גדול, אז למה לא לעלות את המחירים? כדי שהמחירים לא יעלו, לא מתחילים תענית ביום חמישי. גם על השיקול הזה חושבים. אלא... שלוש תעניות הראשונות גוזרים, מתחילים ביום שני, ורק אחרי זה חמישי ושני. וכאן אנחנו מדברים על תעניות ציבור. אז אם כן, לכאורה אותו דבר גם תעניות יחיד. מה רב הונא מחדש שמתחילים את התענית ביום שני ולא ביום חמישי? עונה הגמרא, מהו דתימה בלי החידוש של רב הונא, היית סבור לומר שהדברים של המשנה נאמרו דווקא, הנה מילי, על סדרת תעניות שגוזרים על ציבור, שבאמת ההמונים... צובעים על החנויות בשביל לקנות אוכל, זה יכול ממש לתת תחושה שיש כאן תכף איזשהו רעבון חלילה. אבל יחיד, היחידים שמתחילים להתענות, הייתי חושב שלא צריכים לחשוש לזה שיעלו את המחירים. כי הם לא קונים כל כך הרבה אוכל, זה לא כל כך הרבה אנשים. למשמעון רב הונא שגם ביחידים חוששים שברגע שיקנו כמות גדולה יותר בשביל לשבור את הצום ובשביל הוצאות שבת, אז תהיה הפקעת מחירים. לכן לא מתחילים את סדרת התעניות ביום חמישי, אלא ביום שני. טעניה נמיה אחי, באמת ככה גם הברייתא אומרת, כשהתחילו היחידים להתענות, מטענים קודם שני וחמישי ושני ולא מתחילים ביום חמישי, ואם יש באמצע ראש חודש, ומפסיקים בראשי חודשים, ביום ראש חודש לא מטענים. וכן, אם באמצע הסדרה של הטעניות חל אמ, ימים טובים הכתובים במגילת טענית, שהיא מגילה שחיבר אותה חנניה בן חזקיה ושאר החכמים, ימים שבהם היו ימי שמחה ותיקנו לא להתענות בימים האלה, אם הם חלים באמצע הסדרה של ימי התענית, בימי שני או בימי חמישי, היום הזה מדלגים ולא מתענים בו. תנו רבנן, היחידים הם אלה שמתענים את השלוש תעניות הראשונות, מי"ז במר חשוון. אל יאמר אדם, אומרת הברייתא, תלמיד אני. אני עדיין לא בדרגה של יחיד, אני בסך הכל בדרגה של תלמיד. תכף הגמרא תגיד מה דרגת חוכמת התורה של תלמיד ושל יחיד. אל יאמר אדם, אני עדיין תלמיד בסך הכל. איני ראוי להיות יחיד ואני לא צריך להתענות בתענית היחידים. אלא, כל תלמידי החכמים יכולים להחשיב את עצמם לעניין תענית כיחידים, כמו תלמידי החכמים מופלגים. לעניין תענית. איזהו יחיד ואיזהו תלמיד? יחיד זה אדם שבקיא בכל התורה כולה. כל שראוי למנותו פרנס על הציבור, כמו שתוספות אומר ששואלים אותו שאלה בכל מקום והוא יודע להשיב. אדם כזה שראוי להיות פרנס על הציבור, הוא נחשב יחיד, והוא התענית מיועדת אליו, התענית של היחידים. ותלמיד הוא כזה אחד, כל ששואלים אותו דבר הלכה בתלמודו, במה שהוא כעת עוסק, והוא יודע לענות, מה שהוא לומד הוא יודע טוב, ואומר, ואפילו במסכת קלה, שהיא מסכת... שלא כל כך מצוי שעוסקים בה, בכל זאת, אם הוא, במסכת שהוא לומד. הוא בקיא, הוא כבר נקרא בהגדרה של תלמיד, ותעניות יחידים הוא יכול להתענות, למרות שהוא לא יחיד. בדף י"א הגמרא מביאה שתלמיד חכם שבא להתענות, צריך לקחת בחשבון את המצב הבריאותי שלו. אם התענית תחליש אותו, והוא ימעט במלאכת שמיים, שלא יהיה הרבה בתעניות, רק מה שהוא חייב, שלא ייקח על עצמו תעניות שהוא לא חייב בהן. תענו רבנן, לא כל הרוצה לעשות את עצמו יחיד, להחשיב את עצמו כיחיד, ולהתענות אפילו, אפילו בשביל עניין התענית, לא כל אחד יכול לעשות את זה. לא כל אחד עושה. כך דבריו של רבי מאיר, הוא חולק על הברייתא הקודמת. זה נראה כאילו שהוא בגאווה. המשנה אומרת בפרקי אבות, כל שרוח הבריות נוחה עימנו, רוח המקום נוחה עמנו. וכל שאין רוח הבריות נוחה עמנו, אין רוח המקום נוחה עמנו. זאת אומרת, אדם צריך לנהוג בצורה שתהיה מקובלת בין הבריות. אדם שהוא מתענה בזמן שרק היחידים מתענים, הוא מראה את עצמו כמו שהוא גס רוח, שהוא מרגיש את עצמו כמו תלמיד חכם. וכן, אדם שרוצה להתנהג את עצמו במדרגה של תלמיד, זה פחות מיחיד, רוצה להתלבש כמו תלמיד חכם, לעשות הנהגות של תלמידי חכמים, הוא לא יכול. לא כל הרוצה לעשות את עצמו תלמיד עושה. אלה הם דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר, באמת, להתנהג כמו תלמיד חכם במלבוש ובהנהגות מיוחדות, אני מסכים שאסור, אבל אדם שרוצה להחשיב את עצמו כיחיד לעניין תענית, להתענות בזמן שהיחידים מתענים, רבי יוסי אומר, מי שרוצה להחשיב את עצמו לעניין זה כיחיד, עושה. ועד הרבה זכור לטוב, כי זה לא עניין של כבוד. לפי שאין שבח וגאווה הוא לא, להתענות זה כבוד, אלא צער הוא לא. כמובן שלא יפרסם שהוא מתענה. אדם שמפרסם את התענית זה חמור מאוד, אדם שצם צריך מאוד להיזהר לא לפרסם את זה, אם הוא צם בזמן שלא כולם צמים. תניה אידך, לא כל הרוצה לעשות את עצמו יחיד בשביל להתענות בזמן שיחידים מתענים, הוא לא יכול להיות עושה כן. וכן, לא כל אדם שרוצה לעשות את עצמו תלמיד, כמו תלמיד חכם, להתלבש, כמו תלמיד חכם, לנהוג בהנהגות של תלמידי חכמים, עושה. דברי רבי שמעון בן אלעזר רבי נשמע מגמליאל אומר, אני מסכים, אבל רק בחלק מהדברים. במה דברים אמורים? שאדם שאת... לא יכול לעשות את עצמו כתלמיד או כיחיד, בדבר של שבח, להתלבש כמו תלמיד חכם אם הוא לא תלמיד חכם, או לעשות הנהגות של תלמיד חכם של כבוד, אבל בדבר של צער, להתענות בזמן שהיחידים מתענים, עושה. ואדרבה, זכור לטוב. למה? שאין שבח הוא לא, אלא צער הוא לא. וכמו שאמרנו קודם, גם אסור לו לפרסם את זה שהוא מתענה. מאוד חמור, אדם שמתענה בזמן שלא כולם מתענים, אסור לו לפרסם את התענית. מביאה הגמרא ברייתא, בעניין נוסף שקשור לענייני תעניות. תנו, בנן, מי שהיה מתענה על הצרה? תענית יש לה כוח לקרוע את הגזרה, להפוך את הצרה לשמחה. והתענית הועילה ועברה הצרה. אדם מתענה על החולה שיהיה בריא, ו... התענית הועילה והוא נתרפא. או שחלילה להפך, אם הוא חלילה מת, או שהתענית לא הועילה בעניין הצרה שלא יפסיק את התענית. הרי זה מתענה ומשלים את התענית שקיבל על עצמו. רש"י מבאר כדי שזה לא ייראה כמו איזה מין מיקוח שהוא עושה עם הקדוש ברוך הוא. אם אתה תיתן את בקשתי, אני אפסיק את התענית. אם לא תיתן, אני אמשיך. שלא יעשה עם הקדוש ברוך הוא כל מיני תנאים מהסוג הזה. אדם קיבל על עצמו תענית, שיתענה בתמימות. עוד הלכה. במסכת פסחים דף נון מובא בהרחבה ענייני מנהג של המקום. אם אדם נמצא במקום שמקלים בו באל... במנהג מסוים, והוא הולך למקום אחר שבו מחמירים, נותנים עליו את חומרי המקום שהגיע לשם, וכן להפך. אם הוא מחמיר במנהג מסוים, הוא מגיע למקום אחר שמקלים, מה פרוש וכן להפך. פה הוא צריך להחמיר, כמו המקום שיצא משם. זאת אומרת, תמיד הוא מחמיר. נותנים עליו את החומרות שיצא, מהמקום שיצא, ואת החומרות של המקום שלשם הוא הגיע. לכן, ההולך ממקום שאין מטענים, למקום שבני העיר מטענים, הרי זה מטעני מהם. ואם אדם הולך למקום שמטענים למקום שאין מטענים, הרי זה הוא בעצמו מטענה ומשלים. עוד הלכה אומרת הברייתא. אדם שכח שזה תענית ואכל ושתה. במקום שמטענים. אל יתראה בפני הציבור כמו חתן בן אבלים וכולם יקנאו בו. וגם אם הוא כבר אכל, זה לא מה שהוא יכול להמשיך לאכול. ואל ינהיג עידונין בעצמו. שיפסיק מיד. אכל, אכל, אבל שימשיך את הצום אחר כך. שנאמר, בן אדם צריך לא להבליט את הטוב המופלג שיש לו. כמו שיעקב אבינו, כשהיה רעב בארץ כנען, והם היה להם מה לאכול. אומר יעקב לבנים שלו, אל, ת, אל תתראו. ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? אל תעשו דברים שאנשים יראו ויסתכלו עליכם ויקנאו בכם. אתם רואים שכולם יורדים לארץ מצרים, שם יש אוכל, לקנות אוכל, כי פה אין לאף אחד מה לאכול? תלכו עם, כמו כולם, למרות שיש לנו מספיק אוכל. אמר להם יעקב לבניו, אל תראו, תראו את עצמכם כשאתם שבעים, יש לכם מספיק תבואה, לא בפני עשיו ולא בפני ישמעאל, שהם עכשיו אין להם. כדי שלא יקנאו בכם, לא יתקנאו בכם. כשהאחים ירדו למצרים, היה שם יוסף הצדיק, הוא היה משנה למלך מצרים. והוא אומר, כשהוא שולח את האחים לחזרה לארץ ישראל, הוא אומר להם, אחת ההוראות, אל תרגזו בדרך. מה הפירוש? אמר רבי אלעזר, אמר להם יוסף לאחיו, כשאתם הולכים בדרך לארץ ישראל, אל תתעסקו בדבר הלכה בדרך. למה? מרוב שתהיו שקועים בהלכה, אולי תתבלבלו, תטעו בדרך, שמא תרגזו הדרך על... עליכם הדרך. שואלת הגמרא, אז מה, לא ידברו בלימוד? בדרך? איני? ואמר רבי אילאי בר ברכיה, שני תלמידי חכמים שמהלכים בדרך ואין ביניהם דברי תורה, חלילה ראויים להישרף. מאיפה אני לומד את זה? מהפסוק שנאמר לעניין הנביא אלישע שהתלווה אל אליהו הנביא בזמן שהקדוש ברוך הוא רצה להעלות את אליהו הנביא אליו בסערה שמימה הוא שלח רכבי אש שיקחו את אליהו הנביא לשמיים. הפסוק אומר שם, ויהי המה הולכים אליהו ואלישע הנביא, הנביאים, הלוך ודבר. הם דיברו ביניהם לפי רש"י בדברי תורה, לא. לפי כולם בדברי תורה. והנה רכב אש וסוסי אש, ויפרידו בין שניהם. שזה היה רכב וסוסים שלקחו את אליהו הנביא אל השמיים. זה היה מי אש. איך אלישע ניצל מהאש? אליהו הנביא איך ניצל מהאש. תמה דאיקה דיבור? איזה דיבור הם דיברו? דברי תורה. לכן הם ניצלו. הלכה דיבור, אם הם לא היו מדברים ביניהם בדברי תורה, אז חלילה ראויים להישרף. אז למה יוסף אומר לאחים מיצה, אל תדברו בדברי תורה בדרך? הרי ודאי שזה חובה. כמו שאומר הפסוק, ודיברת פעם, אחד מהדברים מלכתך בדרך, לדבר בדברי תורה. עונה גמרא לא קשה זה לא סותר, תלוי איזה סוג של לימוד. הלמגרס, לגרוס דברים שאדם בקיא בהם, לשנן אותם, זה מצווה ללמוד בדרך. ה, מה שיוסף הזהיר את האחים שלא ידברו ביניהם בדברי תורה, זה לעיוני, לעיין בדברים שצריך להתבונן טוב בטעמים. כל כך הם יהיו שקועים, הם יתבלבלו בדרך. את זה אמר להם יוסף הצדיק, אל תעשו. אל תרגזו בדרך? אז הסבר אחד אמרנו, את ההסבר של רבי אלעזר, שלא יתעמקו בדבר הלכה. במתנית הטענה בברייתא, נאמר הסבר נוסף, למה יוסף אמר לאחים, אל תרגזו בדרך. אל תפסיעו פסיעה גסה, פסיעה גדולה, אלא פסיעה בינונית, שזה אורך של אמה. בערך 60 סנטימטר או 48 סנטימטר, תלוי לפי איזה, ש... לפי איזה שיטה. לפי רבי חיים נאי זה 48 סנטימטר, לפי החזוני 60 סנטימטר. זה פסיעה בינונית. זה תפסו, אבל לא יותר מזה. כשנכנסים לעיר, תיכנסו כשעדיין יום. והכניסו חמה לעיר. אל, ת... אל תלכו בדרך כשזה לילה. אל תמשיכו ללכת עד שנהיה הלילה ואז תיכנסו לעיר. תיכנסו לעיר כשעדיין יום. ותמצאו ות... לעצמכם אכסניה בעוד יום. למה אל תפסו פסיעה גסה? דאמר מר, כשאדם פוסע פסיעה גסה היא מזיקה לעיניים. היא נוטלת אחד מחמש מאות ממאור עיניו של האדם. תוספות מביא או הסבר אחד שכל פעם היא לוקחת אחד מחמש מאות, ואחרי זה, אחרי שכבר נלקח ממנו אחד מחמש מאות, אז הוא לוקח אחד מחמש מאות ממה שנשאר. אז הוא לא נהיה עיוור אחרי חמש מאות פסיעות. אלא כל פעם זה באופן יחסי ממה שנשאר אחד מחמש מאות. או הסבר אחר שרק הפסיעה הראשונה נוטלת אחד מחמש מאות, ואחר כך כבר לא. במסכת שבת דף קו"ג מובא עצה איך אפשר להחזיר חזרה את מאור העיניים, על ידי שהאדם שותה מהיין של קידוש של ליל שבת, יש אומרים על ידי שהוא שם את היין בעיניים, יש אומרים על ידי שהוא נותן את עיניו בנרות בשעה שהוא מקדש, מה פה שהוא נותן את עיניו בנרות? הכוונה שהוא מסתכל על הנרות, כן? בשער שהוא מקדש בליל שבת, זה מחזיר את מאור עיניו. אז זה ההסבר של ההוראה הראשונה שיוסף אומר לאחים, אל תפסעו פסיעה גסה, חבל על העיניים שלכם. ההוראה השנייה שהוא אמר להם, והכניסו חמה לעיר, תכנסו לעיר מבעוד יום, כי דרב יהודה שאמר בשם רב, דאמר רב יהודה אמר בשם רב, לעולם יצא אדם בבוקר שלא יצא כשעדיין לילה, אלא שיצא בזמן שהוא כבר כי טוב. דהיינו מה שהפסוק אומר, וירא אלוקים את האור כי טוב, הכוונה בזמן שכבר יש אור, שימתין שיהיה בוקר, רק אז יצא לדרכו. וכן, כשהוא הולך בדרך, שלא ימשיך ללכת עד שחשיכה, אלא מבעוד יום, וייכנס לעיר בכי טוב כשעדיין אור. למה? כי כשהוא הולך מתי שיש אור, אז לא, לא יתפסו אותו לסתים, הוא לא ייפול בבור, לא ייתפס בעלילות שאולי הוא מרגל או גנב חלילה. מאיפה אנחנו למדים את ההנהגה הטובה הזאת, לא לצאת לדרך בחושך, שנאמר, כמו שהפסוק מתאר את ה... ששלחו את האחים ממצרים חזרה לארץ ישראל, עם כל האוכל והכל שהביאו להם, רק מתי שהבוקר אור, רק מתי שהאיר הבוקר, והאנשים שולחו, אז שולחו את אחי יוסף שיצאו לדרך. אבל כשזה עדיין לילה, אדם לא יצא מחוץ. לעיר. שלא יצא מחוץ לעיר בזמן של חשיכה, אלא בזמן של אור. ועד כאן דף י.